היום היינו אצל במרפאתו של דוקטור הילטון קיסינג'ר. דוקטור הילטון הוא רופא מקצוען שיש לו את כל מה שצריך במרפאה שלו. החל ממכשור, הוא עושה גם את הפנורמי וגם את הסטטוס. וקלה בכל הרופאים המומחים שבאים אל המרפאה שלו. כל מי שמגיע מטעמי מקבל 10% הנחה. זה לא צחוק. הוא רופא שלמד בדרום אפריקה, מאוד מאוד טכנולוג, קשוב, רגיש, מקצוען, מאבחן מצוין, מטפל. ממש אתה לא מרגיש כשהוא מטפל אפילו את חוד המחט של ההרדמה. מאוד ממליץ עליו. שיהיה לכם בהצלחה.